קובייבה. שלום. ספר לנו מעט על בלוטת האדרנל. בלוטות האדרנל למעשה, או בלוטות יותרת הכליה, הן בעצם שתי בלוטות אנדוקריניות שממוקמות על גבי המשטח העליון של הכליה. בלוטות יותרת הכליה מבשטות את האיזון של תפקידים רבים בגוף כאמור, ההורמונים כגון קורטיזול ואדרנלין, שהם בעצם מכונים הורמוני סטרס. מבחינה אנטומית, הבלוטה ממוקמת על גבי הכליה, כמו שציינתי, על גבי שתי הכליות. הבלוטה מורכבת משני חלקים, החלק הראשון זה קליפה, קורטקס, והחלק השני זה הליבה, המודולה. קליפת האדרנל, בעצם קליפה החיצונית, היא מגורה על ידי הורמון שמופרש מבלוטת ההיפופיזה, שנקרא אנדוקורטיקוטרופין הורמון, או בקיצור ACTH. קליפת האדרנל בעצם מפרישה הורמונים קורטיקוסטרואידים. גלוקוקורטיקוסטרואיד ראשון הוא הקורטיזול, אנדרוגנים, זה הורמוני מין, ומינרלוקורטיקוסטרואידים, הראשי שם הוא אלדוסטרון. הגלוקוקורטיקוסטרואידים משפיעים בעיקר על משק הסוכרים בגוף, המינרלו, לפי מלשון המינרלים, משק הנוזלים בגוף, ואנדרוגנים על מערכת המין. כאשר ליבת האדרנל בעצם מגורה על ידי מערכת העצבים הסימפתטית, הוא מייצר את אדרנלין, אפינפרין, ונוראדרנלין, נורפינפרין. בהתאם לתגובת הילחם או ברח, FFF מה שנקרא, כדי בעצם להתמודד עם מצבים של לחץ נפשי או סטרס גופני.